מהפכת ה-AI והאוטומציה משנה את העולם, ולרוב לטובה. אבל מביאה איתה גם חששות, בעיקר למקורות הפרנסה שלנו. מצטרפת אלינו דוקטור אור כהן רביב, סמנכ"לית מחקר מהמכון לרפורמות מבניות. ערב טוב, תודה שהצטרפת אלינו. ערב טוב. אז אור, את חקרת את נושא המשרות שיעלמו או עלולות להיעלם בעקבות המהפכה של הבינה המלאכותית. במחקר שלכם מתייחסת גם לענפים המוגנים וגם אלה שאינם מוגנים. אז תני לנו טעימה, מהם האוכלוסיות שבסיכון, אלה האוכלוסיות שאינן בסיכון? אז במחקר שלנו בחנו גם את כל הענפים הכלכליים, אבל במשק הישראלי, ואת ההסתברות של כל ענף כלכלי ומשלח יד להתייתר, אבל בפרט בחנו את המגזרים החברתיים, את האוכלוסיות החברתיות בישראל, שנמצאות בסיכון גבוה לאבד את עבודתם. ומצאנו ממצאים צפויים פחות וממצאים צפויים יותר. אז רגע, אז רק כדי להבין, המתודה הייתה, איך הייתה המתודה? סימנתם מהם התפקידים, ואחרי זה מי עושה את התפקידים האלה, ואז לאיזה מגזרים הם משתייכים? בדיוק כך. המתודה עצמה מבוססת על מודל של פרי ואוסבורן, שהם כלכלן ופרופסור ללמידת מכונה מאוניברסיטת אוקספורד. לקחנו את המודל הזה, עשינו לו התאמות למשק הישראלי, ובחנו מי הם האוכלוסיות שפגיעות במיוחד לאבד את עבודתם, וזה הייחוד של המחקר שלנו ביחס למחקרים קודמים, שהסתכלו על כל המשק האמריקאי. אז מה גיליתם? מה גיליתם? מי הם המגזרים שהם יותר בסיכון? אז זהו, אז באופן מפתיע, מצאנו אחוז הנשים שנמצאות בסיכון גבוה לאבד את עבודתם נמוך מאחוז הגברים שנמצאים בסיכון גבוה לאבד את עבודתם. 20% לעומת 33%, ואפשר להסביר את זה מכיוון שדווקא מקצועות שמושתתים על יצירתיות ומצריכים רמה גבוהה של אינטליגנציה חברתית ומוטוריקה עדינה, הם מקצועות שיותר מוגנים, ואנחנו יודעים שיש אחוזי השתתפות גבוהים יותר של נשים באותם מקצועות, ולכן יש להם רמות סיכון נמוכות יותר שהמשרות שלהם יתייתרו, בשעה שגברים יותר נוטים לעסוק במקצועות שמה שאנחנו מכנים אותו בספרות צווארון כחול, כן, חלק מעבודות כפיים. אבל חשוב להגיד שלא כל הגברים נמצאים בסיכון גבוה לאבד את עבודתם באופן שווה. קודם כל, זה כאילו אם אי פעם היינו צריכים הוכחה שנשים יותר חיוניות לקיום שלנו, אז הנה קיבלנו את זה. נכון. ומה לגבי, נגיד, מגישי טלוויזיה, שבטח מיותרים לכתחילה, אבל אז את אומרת כאילו מבחינת המגזרים, תחדדי לנו קצת יותר לגבי המגזרים בארץ, מי יותר בסיכון ומי אולי מפתיע שהיינו צופים שיהיה בסיכון ואינו בסיכון. אז זהו, אז מקצועות של, דווקא מקצועות יותר מוגנים, משרות מוגנות, מה שאנחנו מכנים אותו במחקר, אז זה יותר נמצאות משרות שבמחקר וטכנולוגיה, אופנה, עיצוב, הוראה, חינוך, בריאות, רווחה, וגם מגישי טלוויזיה ותקשורת תשמח לשמוע מוגנים מאוטומציה של המשרות שלהם. אבל באופן מפתיע, קרדיט אנליסטים, יועצי מס, אפילו סוכני נדל"ן או מתמטיקאים טכניים נמצאים בסיכון גבוה לאבד את עבודתם, כי היום גם AI יודע לחקות את הדפוסים האלו. יש לכם אלמנט של המלצה במחקר שלכם, שמאוד סקרן אותי להגיע אליו, אבל מכיוון שקראתי רק את התקציר של המחקר, אז לקחתי משם שאתם מדברים על איזשהו גוף שידע לתכלל את התובנות שלכם מהמחקר והצפי למגמה, לתפקידים שבסיכון. אולי אפשר להעמיק קצת יותר על ההמלצות שלכם ומה אפשר לעשות כדי לא למצוא את עצמנו באיזושהי מצוקה חברתית עסקית עוד 2 עשורים מהיום. אז אנחנו באמת ממליצים על איזשהו גורם מתכלל שיעבוד יחד עם משרד האוצר, הכלכלה, משרד העבודה, משרד התעסוקה וכמובן משרד החינוך, שיוכל לעבוד בכל החזיתות האלה וליצור איזושהי תוכנית שבאה להגן מצד אחד על האוכלוסיות האלה, ומצד שני באה להכשיר אותם, לעשות מה שנקרא upskilling, re-skilling, לאותם משלחי יד, כדי שהם יוכלו להתאים את עצמם לשוק של שוק העבודה החדש. אחת ההמלצות שלנו זה שתוך כדי באותו זמן יש מה שנקרא Universal Basic Income, שזה הכנסה אוניברסלית בסיסית. זאת איזושהי הכנסה שמומלץ לתת לכל האזרחים,
ללא קשר לרמת העושר שלהם או להכנסה שלהם, ואם הם עובדים או לא עובדים, כדי שאנשים יוכלו למלא את הצרכים הבסיסיים שלהם. כן, אז אני רוצה לחבר את הבורד שלנו, את זיו ודן על השיחה הזו. דיברת על Universal Basic Income, זה הכנסה אוניברסלית בסיסית, שדרך אגב, הפאונדר של OpenAI, סאם אלטמן, עכשיו מימן ניסוי עצום, והוא נתן $1,000 לקבוצה גדולה של אנשים, ועוד קבוצה עם קצת פחות, כדי לראות את ההשפעה שלהם, גם על המוטיבציה שלהם, גם על ההיבטים החברתיים שלהם. אז אני רוצה לשאול אתכם, זיו, יכול להיות שאנחנו נמצא את עצמנו באיזושהי מציאות 10-20 שנה מהיום, שהרבה מהתפקידים שאור הצביע עליהם באמת יחסרו, ולאנשים לא תהיה פרנסה. אבל יכול להיות שהשיפור המשמעותי הזה בטכנולוגיה ייתן תפוקות כאלה ורווחים שוליים כאלה שיצטרכו לחזור איכשהו לחברה. אני רוצה לשאול אותך שאלה על החברה. איזה מין חברה אנחנו נהיה אם תהיה הכנסה שבעצם מובטחת ללא צורך במאמץ? קודם כל, אני חייב להגיד שאתה היית מאוד מוטרד, רועי, לגבי המשרה שלך. יכול להגיד שאתה צריך להיות פחות מוטרד. אחד הדברים שקורים ב-AI זה כל נושא הפייק. אז כל מקצועות האמת נקרא לזה, העיתונאות, בטח האקדמיה, מקצועות, אני מניח שבעניין הזה גם זה נחקר ונבדק, מקצועות שיש להם עתיד, כי בעצם חקר האמת, ושם צריך אנשים שיהיו במקצועות האלה. אז כנראה יש לך עתיד, אז פחות יש לך מה להיות מוטרד. לגבי העניין של המקצועות ו-AI, יש בהחלט מקום ל-AI, הוא מהפכה והוא משנה את המציאות שלנו. יהיו הרבה מאוד מקצועות, כמו רובוטיקה שנצטרך להיות בחברה שתהיה עתידית. באותה חברה עתידית יהיו מקצועות נוספים, כמו הדאטה אנליסט שאנחנו מכירים היום, רק שיותר בעולמות של הסייבר, שנראה יותר מגמה. הייתי בהרווארד ממש לא מזמן, ואחד הבנקים הכי גדולים בדרום אמריקה דיברו על זה שהם הסבו פשוט את האנשים שלהם לכיוונים של יועצי השקעות, כאלה שיכולים ללוות אנשים, לעזור לאנשים. תחשוב ביום על הכיתה של הילדים שלך.